הפעם המטרה תהיה לדון ולדבר קצת כמה מילים על גידולי רקטום, רקטל קנסר, גידולי רקטום מליגנין, בהיבט רדיולוגי. אז גידולי רקטום, קודם כל בואו ננסה להגדיר אותם. אז יש לנו את המעי הגס כמובן, שמתחיל, בוא נגיד ככה, יש לנו את הוושט, אחרי זה מגיע הקיבה, אחרי זה מגיע הטריסריון, אחרי זה מגיע בחלק הזה פה הג'יג'ונו, אחרי זה הולך לפה ויש לנו את האיליום, אז זה מגיע לטרמינל איליום, אז נפתח לנו הצקום, ועושה סיבובים, עד שהוא מגיע למעי הגס השמאלי, הופך להיות סיגמואיד, עושה לנו את הצורה של ה-S, והופך להיות רקטום, ואז יש לנו את האנל קנל, שיש לנו פה יציאה. יש לנו סביב האנל קנל, אם נגדיל אותו קצת, הנה, האנל קנל, אז זה הרקטום, ובהמשך, הולך ככה, ובהמשך הופך להיות סיגמואיד. אוקיי, אז נעשה את זה אפילו ככה, כי הסיגמואיד מגיע ככה. אוקיי, כל אופן, האנל קנל שנמצא לנו פה, מתחלק ל... זה האינטרנל ספינכטר, יש לו פה סוגר חיצוני, אקסטרנל ספינכטר. יש פה שרירים, פוברקטליס, והלווייטור מעליו, קצת חשוב מבחינה אנטומית, אולי לא עשיתי את זה הכי נכון מבחינה פרופורציונלית, כי זה... יותר באנל קנל, אבל בסדר. יש לנו פה את ה... אולי נמשיך את האנטומיה כאן. אז פה הרקטום. אינטרנל ספינכטר, אקסטרנל ספינכטר. פוברקטליס. לווייטור, פוברקטליס. לווייטור. פה מתחבר לנו הרקטום שהופך לסיגמואיד. פה יש לנו כבר את הסיגמואיד. יש לנו את הקו הזה שהוא קו חשוב, הוא ההבדל בין האנורקטל ג'אנקשן, בין האנוס לרקטום. פה יש לנו איזה מה שנקרא סיגמואיד טייק אוף, למרות שהסיגמואיד זה כל זה בערך, אז אמרנו את איפשהו פה סיגמואיד טייק אוף, זה בעצם הנקודה שבה הרקטום הופך לסיגמואיד. בואו נגדיר את זה להיות כאן, רואים את זה מהצד במי בהסתכלות סגיטלית, כי הנה הרקטום, פה נמצא לנו הקוקסיק למשל, אז זה מתחבר אליו, ואז יש איזה יציאה לחלק האנטריורי, פה בחלק הזה זה הטייק אוף, והאנורקטל ג'אנקשן, אולי צריך לעשות יותר פרופורציוני, הוא בנקודה של הקוקסיק, עם הסימפיזיס פוריס, הוא אמור להתחבר, הקוקסיק אולי הולכת יותר נמוך, ואז בצורה כזאת בערך, ואז זה מגדיר לנו את האנורקטל ג'אנקשן, ואז ביחד עם הסיגמואיד טייק אוף, כל החלק הזה נגיד מוגדר להיות כרקטום. ככה מגדירים את הגבולות של הרקטום. טוב, עכשיו עוד דבר חשוב זה שסביב הרקטום, נגיד את הדבר הזה, אז יש לנו, שתעשה את זה ישר אני כוח לתסוסות האלה, נגיד זה הרקטום, אז יש סביבו צורה כזאת בערך, מה שנקרא מזורקטל פט, שבקצה של המזורקטל פט הזה, שזה כל השומן באזור הזה, והוא חשוב, יש לנו פה את המזורקטל פציה. מעורבות שלה תהיה חשובה להחלטה הניתוחית, אם היא מעורבת תהיה בעיה לעשות טיפול ניתוחי לפני נאו-אדג'וונט, ויש לנו גם כל מיני קשרי לימפה, שוב פעם פה האקסטרנל ספינכטר, פה בורקטליס, לווייטור, אוקיי. יש לנו גם קשרי לימפה חשובים, אז זה הולך בערך ככה, אל תשכחו את הכלי דם שיש לנו פה, יש לנו את ה-common iliacים, חלק הזה, ואז מתפצל ל-internal iliacים, ול-external iliacים, יש לנו אובטורטור שנמצא בערך באזור הזה, יש לנו את האנל קנל, פה אובטורטור שוב, אני קצת הייתי צריך לעשות את זה ככה, את האש, קצת יותר לכאן, נמצא לידו,
internal common iliac בצל internal external עכשיו יש לנו פה external internal obturator נמצא פה ויש לנו high rectal לקשרי לימפה ואיך יש חשיבות חלק מהקשרי לימפה כמו האופטורטורים נקראים ה-lateral lateral lymph nodes וחלק מהקשרי לימפה כמו למשל ה-common iliacים נחשבי כבר כמו metastasis כלומר גורות ממש גם ה-external iliac באותו רעיון אופטורטורים לא ה-high rectal הם גם חלק מה TNM המקורב הם חלק מה-N ולא M שוב רק שיהיה ברור נגיד common iliacים מעורבים אז אני חושב שכבר יש גורות אם ה-high rectal מעורבים זה לא אני חושב שיש גורות זה חלק מה-TNM יש פה גם קשרי לימפה ליד אז קשרי לימפה גבוהים נכנסים לתוך ה-N staging וקשרי לימפה מרוחקים אם הם מעורבים נכנסים לתוך ה-M staging עכשיו האופטורטורס נקראים הם קבוצה של ה-lateral lymph nodes והם קצת מוגדרים אחרת במובן של האם הם נראים מעורבים או לא בכלל קשה להגדיר ב-MRI קשרי לימפה כמעורבים או לא ולהבין האם מדובר במשהו שהוא יש לו חשיבות קלינית או לא יש קריטריונים עבור קשרי לימפה שהם חלק מה-end staging זה אם הם מעל 9 מילימטר הם ישר נחשבים חשודים אם הם בין איזה 5 ל-7 או משהו כזה אם הם בין לבין אז צריך עוד שני קריטריונים של מליגננסי ואם הם מתחת ל-5 או בערך משהו כזה אל תיקחו את זה בדיוק במילה וזה אני בטוח בשאר לא קצת פחות בכל אופן צריך 3 קריטריונים ומה זה קריטריונים של קשרי לימפה שהיא suspicious אז או שהיא מוצינוס ואז היא מיד suspicious בכלל מוצינוס זה suspicious בין הגדרה או שיש לה או indistinct border או היא heterogeneous חלק בצבע כזה, חלק בצבע אחר, או שהיא עגולה. אלה שלושת המרכיבים של מראה מורפולוגי מליגני בקשרי לימפה ברקטום. אם יש להם 2, 3, אם 3 כבר היא מחשידה אותנו. לעומת זה, עבור lateral lymph nodes אין עניין של מורפולוגי, אלא פשוט עניין של גודל, כל מי שמעל 7 מילימטר מחשיד, אחרת לא מחשיבים את זה. אוקיי. אז הבנו איך נראה בערך המקום, איך נראה המורפולוגיה עכשיו, האם כמה הגידול שנמצא כאן יכול לחדור, האם הוא גודל, האם הוא חודר לאינטרספינכטריק, אינטרנל ספינכטר או אקסטרנל ספינכטר, מן הסתם ככל שהוא חודר עמוק יותר, יש לזה השפעה ב-T-staging, גם יש חשיבות אם הוא חודר למזורקטל פט, פציה, איך מגדירים חדירה למזורקטל פציה בעזרת 1 מילימטר כגבול, אם הגידול שלנו מגיע עד 1 מילימטר או פחות, אז המזורקטל פציה לא נחשבת מעורבת, אבל אם הגידול, גם אם הוא לא ממש נוגע, אבל הוא נמצא בתוך 1 מילימטר מהמזורקטל פציה, עדיין המזורקטל פציה נחשבת מעורבת, 1 מילימטר זה הגבול שלנו ויש לזה משמעות בהחלטה אם אפשר או אי אפשר לנתח. באופן כללי הטיפול הוא total mesorectal excision מבחינה כירורגית ואפשר לתת במקרים מתאימים ככל שהגידול בעל staging adjuvant staging גבוה יותר לתת neo-adjuvant chemoradiation ואחרי שעושים chemoradiation עושים restaging עכשיו MRI הוא לא הכי טוב ל-restaging זה די קשה לדעת אם בתוך הפיברוזיס שנוצרה עקב הכימותרפיה והקרנות מתחבא לו גידול או לא, יש כל מיני מאפיינים אבל זה קצת קשה אפשר להשתמש פה ב-DWI בסיקוונס הזה שמראה לנו בעצם diffusion restriction אזורים שהם כמו גידולים שיש בהם הרבה נוזל שלא זז אז הם לבנים ב-DWI והלבן הזה יכול להחשיד אותנו באזור של גידול אנחנו צריך להיזהר מ-shine out אז צריך לעשות קורלציה בין DWI ל-ADC map אני זוכר את השם נכון שאם אנחנו רוצים ש-DWI יהיה bright אז אני רוצה שבמקביל
ה-ADC יהיה שחור, ואז אני יכול להגדיר שבאמת במצב כזה יש diffusion restriction, מה שמתאים למשל לגידולים, לא רק כמובן גם לדלקות, זה עושה את זה, אבל אנחנו מדברים פה עסקינן בגידולים מליגנין. יש כל מיני דברים של שיינאוט, שאז גם ה-DWI וגם ה-ADC הם למשל ברייט, ואז זה כל מיני ארטיפקטים ודברים כאלה, או שה-DWI וה-ADC באותו צבע שחור, זה גם ארטיפקט של בלק משהו. אז אלה, לא יודע אם ארטיפקטים זה נכון לומר, אבל זה לא מה שאנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים שה-DWI הוא ברייט וה-ADC שחור, שאז נוכל להגיד שיש פה באמת פעילות שמחשידה למשל לאיזה משהו עם diffusion restriction, כמו למשל בגידולים. אז אחרי שאנחנו עושים neoadjuvant, אם הגידול מספיק בדרגה גבוהה, אז אנחנו יכולים לעשות restaging, וצריך לעשות restaging אחרי זה, כדי לנסות לעשות downgrade, להגיע למצב שאפשר לקרות. עכשיו, איך קורטים? עכשיו, דיברתי על TME, רק אזכיר, total mesorectal excision, אז יש לנו את האנל קנל, הרקטום, וסביבו יש את המזורקטום, מזורקטל פט, כן? זה. ואז TME, בעצם תחתיו יש שתי סוגי ניתוחים, low anterior resection או abdominal peroneal resection, כאשר low anterior resection מגיע עד האנורקטל ג'אנקשן, והוא טוב לגידולים שהם יחסית גבוהים ברקטום, ונותנים מרווח נשימה מהאנל קנל, בשונה מגידולים נמוכים שהם יצריכו APR, abdominal peroneal resection, שזה כולל גם את האנל קנל. יש אפילו extended levator, שזה גידולים שממש יש מעורבות משמעותית, ואז חותכים גם חלק מהלווייטור. יש גם עוד וריאנט של אינטרספינכטריק, שזה בעצם במקום לקחת גם האינטרנל ספינכטר וגם האקסטרנל ספינכטר באבדומינל פרוניאל סקשן, מוותרים ומשאירים את האקסטרנל ספינכטר חי, ורק את האינטרנל ספינכטר ואת כל שאר הדברים לוקחים. זה אינטרספינכטריק, מכיוון שבין האינטרנל ספינכטר לאקסטרנל ספינכטר האזור הזה נקרא אינטרספינכטריק ספייס. אז עוד סוג, שוב, זה תלוי בכמה גידול גרוע. אוקיי, אז עברנו קצת זה. מה עוד יש לי לומר? אני לא אכנס לסוגים של הגידולים, יש גידול פוליפואידי, לא פוליפואידי, סירקונפרנציאלי, וכל מיני צורות שונות, זה חלק מהמורפולוגיה, אני לא אכנס לזה. כמו שגם אני לא אכנס בדיוק איך עושים TNM, חלקם כן עוברים לפריטונאום, ואז דבר אחד, חלקם לא. לא ניכנס לזה, יש גם עניין עם פריטונאל רפלקשן, זה אזור מסוים, פריטונאל רפלקשן, ואז גידולים שמעליו יכולים לחדור לפריטונאל קוויטי, וגידולים מתחתיו לא, גם לא ניכנס לזה. זהו, זה היה כמה מילים על רקטל קנסר בעניין רדיולוגי. לא ניסיתי להתעמק, רציתי רק לדון על הנושא ולומר כמה מילים. כמובן אם טעיתי אז סליחה, בבקשה לתקן אותי. תודה רבה לכם וזה הכל.